השר לביטחון הפנים גלעד ארדן אישר קריטריונים חדשים ומקלים לקבלת רישיון נשק שנכנסו השבוע לתוקף. ההקלות החדשות מאפשרות לחצי מיליון אזרחים נוספים לקבל רישיון, שעד היום התנאים לקבלתו היו נוקשים ומחמירים הרבה יותר. אנחנו מבקשים לשוחח עכשיו עם חבר הכנסת אמיר אוחנה, ליכוד, יושב ראש השדולה לעיצוב מדיניות נשיאת כלי ירי. בוקר טוב חבר הכנסת אוחנה. בוקר אור ובשורה גדולה לאזרחי ישראל. זו השאלה באמת, לכן אתה איתנו כאן... אז התשובה היא כן. רגע, שנייה, שנייה. ביכולתם להגן על עצמם. רגע, לפני שאנחנו נכנסים לזה, אני לא יודע אם שמעת את הסיפה של השיחה הקודמת שלי, מה דעתך על החלטת הפרקליטות לבדוק ולפתוח בחקירה פלילית נגד שני החיילים שירו על גבול הרצועה? כן, שמעתי את הסיפה של הדיון. אני חושב שאנחנו לוקים בחסר ביכולת שלנו לגבות ולהגן על חיילינו, בעיקר אלה מהם שנמצאים בשירות חובה, צריך לזכור, ויש חשיבות לנתון הזה, גויסו בכפייה למעשה, על פי חוק, כדי להגן עלינו, כדי להגן על אזרחי ישראל, וגם במקרה אלורזיה, וגם... במקרה בן דרי, וגם במקרה החקירה הזו שאני מאמין, הנה אני אומר את זה, אני מאמין שהיא תסתיים בלא העמדה לדין, משום שהחיילים נהגו, לפי הדיווחים שאני מקבל, על פי הפקודות, זה פקודות נכונות, זה פקודות טובות שניתנו להם כדי להגן על שלומם של אזרחי ישראל. עצם החקירה היא לא סנקציה, זה, אתה יודע, אי אפשר לצאת נגד זה, אבל החקירה צריכה להסתיים בקביעה, שהחיילים פעלו כדין, מילאו את ההוראות שניתנו להם כדין, ולמעשה אילו לא היו ניתנות, המשמעות הייתה ביצה חצייה של הגדר ופוטנציאל להרג המוני של אזרחי ישראל, משום שאנחנו לא משלים את עצמנו שהעזתים מבקשים לפרוץ את הגדר כדי להעניק פרחים לתושבי עוטף עזה. כן, אבל פה מדובר על נער שרץ בכלל בכיוון הפוך, לא לגדר אלא מהגדר. זה בדיוק מה שיברו, זה בדיוק מה שיברו בחקירה, אבל כל עוד ההתנהגות של החיילים, ברור שאין סטריליות במקרים האלה, חייבים לגבות אותם. טוב, אנחנו לא פשוט רציתי תגובתך. אנחנו רוצים לדבר על הרפורמה בנסיעת ברישיון, קבלת רישיון לנסיעת כלי נשק. תגיד, אין לנו מספיק אלימות בחברה בישראל שאנחנו צריכים להוסיף כל כך הרבה כלי נשק לרחוב? אנחנו שומעים על נשים שנרצחות, על אנשים שמקבלים ג'ננה ובאים למקום העבודה ורוצחים וכל מיני כאלה. בשביל מה להוסיף כמות כזו של כלי נשק? קודם כל בוא נתחיל מאיפה זה הגיע בכלל. הרי אני בשבוע הראשון שנכנסתי לכנסת הודעתי על הקמת השדולה לעיצוב מדיניות נשיאת כלי ירייה, מתוך תפיסה ואמונה שהשלילה שהמדינה שוללת את זכות ההגנה העצמית של ישראל, שהיא שלילה כמעט מוחלטת. כלומר, התנאים, הקריטריונים היו כל שכיחים שמתי מעט בחברה הישראלית יכלו להוציא רישיון לנשק, היא איננה מידתית, היא איננה סבירה, והיא פוגעת למעשה בחייהם ומסכנת את חייהם של רבים מאזרחי ישראל. השבוע שבו נכנסתי לכנסת היה השבוע שבו הראה פיגוע בלב דיזינגוף תל אביב, נשת מלחם, אבל זה הייתה גם בעיצומה של הסכין תיפדה, שברבות מערי ישראל, גם בסכיני, גם בכלי נשק חמים, באו מחבלים להרוג אזרחים, שכל שיכלו זה להתגונן עם מוטות סלפי, גיטרות, עגלת קניות, מטריות, מה פספס? מגש פיצה. לא המצאתי כלום, כל אלה דברים שהיו כמובן. אנחנו מבקשים לאפשר לאזרחים להגן על עצמם. עכשיו, האם לכל אזרח? אולי כמובן לא. זה לא ארצות הברית שתיכנס לוולמרט ותצא עם אקדח. אבל אדם שלו עבר פלילי ואו רפואי רלוונטי, וששירתו משרת בצהל, בפרט, וזאת היוזמה הזאת, בתפקידי לחימה, כלומר הוא עבר אימונים, עבר הכשרה יותר מבסיסית, ועסק למעשה בסיכול טרור, זאת אומרת זה מה שהוא עשה במהלך השירות הצבאי שלו, אז ברגע שהוא פושט את המדים, אנחנו אומרים, אתה לא קשיר, אתה לא תוכל להגן על עצמך, לא תוכל להגן על אזרחיך. אז זו היוזמה. היוזמה... רגע, ועד היום אדם, עד היום אדם שכזה לא יכול היה לקבל רישיון? עד היום הקריטריונים היו כדלקמן. או בוא נגיד, כשנכנסתי לכנסת, הקריטריונים היו סרן ומעלה, כלומר קצין בדרגת סרן ומעלה, ומגורים ביישוב זכאי, שזה בדרך כלל מעבר לקו הירוק.
אלה היו הקריטריונים. אם אתה לא עונה על הקריטריונים האלה, אתה לא זכאי לשאת לירייה. אלה אם כן קיבלת אותו בעבר, לפני 20-30 שנה, אז לא לקחו ממך. עכשיו, מה שהצלחנו לעשות זה להוסיף תבחינים חדשים, למשל, תבחין חקלאי, תבחין מורה דרך, הורדנו את הדרגה מסרן לסגן, והיוזמה האחרונה שאנחנו מדברים עליה היום, מוסיפה למעגל הזכאים גם את רובעי 07 ומעלה. וזה לשיטתך יעלה את הביטחון של אזרחי ישראל? בהחלט, משום שאנחנו ראינו רק במהלך ממחצית 2015 עד מחצית 2016, 11 פיגועים שסוכלו בידי אזרחים נושאי נשק. וזה כשמעגל נושאי הנשק הוא מאוד מאוד מצומצם. תראה לצורך כמה חיים היה אפשר להתן, נכון תחת דוגמאות. קר דוגמה את התגובה ברמי לוי, אם אתה זוכר. כן, עם העגלה, כן, כן. התייחסת לזה קודם, כן. בלי פרסמות, פיגוע פשוט זה קרה שם. שני צעירים שולפים סכינים, מתחילים לדקור את עוברי האורך. הראשון שמסתער עליהם, ינאי וייסמן, זה בברכה, חייל, שהיה בחופשה, הוא היה בלי נשק. נכון. מסתער עליהם בידיים חשופות. כעבור שניות מגיע אזרח חמוש, יורה בהם ומסתכל את התגובה. כמה חיים הוא הציל? אני לא יודע להגיד כמובן, אבל ברור שהוא הציל חיים. כן, אבל יש לזה גם צד שני, שבו פתחתי ושאלתי אותך על ריבוי כלי נשק בידי אזרחים, ואנחנו רואים, אנחנו לא חיים בחברה רגועה ושקטה, וקורים הרבה מאוד דברים, יותר מדי רציחות, יותר מדי על כבוד המשפחה, או בתוך המשפחה, או whatever יקראו לזה. לא כל רצח על כבוד המשפחה, זה מגזר מסוים. לא, לא, אני אומר בתוך המשפחה, לא רק על כבוד המשפחה, אלא בתוך המשפחה. ולא חוקי, אז לא על זה אנחנו מדברים היום, נכון? ודאי, כל רצח הוא לא חוקי, ודאי. אבל הוא עדיין קיים לצערנו. גם הנשק הוא לא חוקי, אני מדבר על הרצח בכבוד המשפחה, שזה ברור לנו. לא, אני מדבר על בתוך המשפחה, לפעמים שזה גם עם נשק כן חוקי. אז רצח בתוך המשפחה, בוא נדבר על רצח בתוך המשפחה, תראה. כמובן שכל מקרה כזה הוא טרגדיה וצריך להיאבק בו. האם אנחנו נאסור על אזרחים לשאת נשק, אנחנו נאבק בו? התשובה היא לא. 98% ממקרי הרצח בתוך המשפחה, שהראו למיטב זיכרוני מאז 2002, או מאז 2006, סליחה, זאת אומרת שני עשורים, כמעט שני עשורים האחרונים, 2008 אולי, 98% מהמקרים הללו הוצאו בדרכים שאינם נשק חוקי. טוב, תשמע, זמננו עומד לפוג, ואני חייב עוד, אני חייב עוד תגובה קצרה ממך ברשותך על מה שהיה באום אל פחם השבוע. אתה מתכוון להלוויה? להלוויה, בוודאי, לקריאות, להנפת דגל פלסטין, לקריאות בדם ואש נפיד הקשעיד וכל זה, כן. אני חושב שזה מראה לנו היטב אם יש לנו עסק. מי הם שכנינו? לכל הנאיבים בינינו שהתנגדו לחוק הלאום, כי הוא פוגע ברגשות המגזר הערבי וכו'. ראינו מה הם רגשות המגזר הערבי. אתה יודע, מילא להגיד... רובם... שמעתי אישי ציבור ערבים שטוענים שזה רצח מה שעשו לבחור לנו. ולכן המאומות. הוא מתכוון לעשות רצח, והוא נורא בצדק ובדין, כך צריך היה לנהוג, כך טוב שנהגו, וכך צריך לנהוג בכל מחבל. לראות בו על מנת להרוג במקום. כך צריך לנהוג במחבלים. זה מגיע צלש לשוטרים שעשו זאת, ואני מייחל... לשוטרים שהתנהגו בדיוק כך, ולאזרחים שהתנהגו בדיוק כך, כאשר מחבל ישלוף סכין והתכוון לדקור. טוב, וזה מחבר אותנו לרישה של השיחה. נראה יותר ויותר כאלה. חבר הכנסת אמיר אוחנה, ליכוד, אני מודה לך על השיחה הזו. בוקר טוב. תודה, בוקר אור.